לבדות. כאילו, במקסימום שהוא בעומק, זה שאני קיים. כן. וזה שהוא מרחף החוצה, ואם הוא קצת, ואם הוא מסתכל הכי עמוק שהוא מסוגל למצוא, זה אני קיים. Mm-hmm. כאילו, אני חושב משמע אני קיים, זה סגור לו, 100%. עכשיו, אם השכל עצמו חופר על כל דבר, נגיד שעכשיו השכל רואה משהו פה, עכשיו, השכל אומר, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה סובייקטיבי, אולי זה רק סובייקטיבי, לאיפה זה מצמצם אותו? למה שהוא באמת בטוח בו, מה הוא באמת בטוח בו? שהוא קיים. הוא אומר, נכון, זה אפשרי, זה לא מחויב, זה אפשרי, זה לא מחויב, זה אפשרי, זה לא מחויב. מה קרה? הוא הגיע לנקודה של הדבר הכי שמחויב זה שאני קיים. יפה. ואם גם על זה הוא מטיל ספק, אם הוא אומר, מי אמר שאני קיים, אולי לא קיים, אם הוא באמת מטיל על זה ספק, אז מה שקורה לו הוא לאט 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 מתחיל להסתכל גם למקום של הלא קיים. אז הוא קיים לא קיים, ואם הוא כל כולו מתחיל לספק עד הסוף, אז הוא מסתכל רק על הלא קיים. ואם אתה מסתכל רק על הלא קיים, אז אתה לא יודע שאתה קיים. אז אתה לא קיים. אם אתה לא יודע שאתה קיים, אז אתה לא קיים. אתה מבין? עכשיו אם יכולים להגיד שאתה קיים, אתה לא קיים. רגע, שנייה. עכשיו, אחר כך כשאתה חוזר לפה, למה אתה חוזר לפה? מאותו סיבה שנברא העולם, מאותו סיבה שיש נפרדות. אחר כך כשאתה חוזר לפה, אתה כאילו חוזר הדרגתי כזה, אוקיי? עכשיו, כשאתה מסתכל אחורה, קודם כל אתה כבר, אתה יכול בשנייה להתהפך. אתה כאילו יכול להסתכל החוצה, פנימה, החוצה, פנימה. מה אתה בטריק? אין, יש לך, לא יודע אם למדת את הטריק, כאילו אתה כבר, כאילו, אתה מגיע את הדרך. מיומן, כן, אני חושב שנייה עכשיו. אם אתה כאילו, נגיד, מסתכל, ואתה חוזר לפה, אז קודם כל החוויה הכי חזקה שלך זה שאתה לא יודע. כי לפני שנייה לא ידעת שאתה קיים, אבל אפילו לא ידעת שאתה לא יודע. עכשיו כשאתה מסתכל, יש לך כאילו את הרשימו של הלא יודע שום דבר. אז עכשיו במילים, כשאתה בשכל אתה לא יודע. ואז אתה ממשיך לחיות את כל החיים, אבל זה מתוך המקום של הרשימו של הלא יודע, של האחד. הבנתם את זה? כן, אני לא יכול להרגיש את זה, אתה לא יכול לחוות את האחדותך, תודה וסונדה, לא יודע. כאילו נוגע לא נוגע. אני אסביר את זה, לא עם היד שלי, בוא נסביר את זה עוד פעם. יכול להיות כאילו, את הבנתי. רגע, כן, אתה בא. כמו שאני אמרתי לך, אם זה כאילו היד שלי, אני מסתכל על חוצה. אני רואה את כל האובייקטים בעולם, כל הצורות, ואני יכול לנהים לדיעדיה, זה שמן, זה ריח, זה אני רואה, אני מרגיש. כל מה שאתה יודע זה לפני כן אני. אני, נכון. כשאני מסתכל, אם אני כאילו נכנס פנימה, אני אומר, איפה אני כאילו הגעתי? אני. אתה מגיע למקום של האני. אני מגיע למקום של האני. העצמיות. בלי השאר אבל. אה? בלי השאר, אני בלי שום דבר נוסף. כאילו בלי ההגדרות מסתכלים. נכון, נכון. אבל אתה לא מצליח להגיע לפני העני. בסדר, אז פה רוב מה שאני שואל, אם כבר אני אומר לעצמי, עשיתי את זה קצת, רגע אני קיים או לא קיים, רגע אני קיים בגלל שאני מרגיש, אבל מי אמר שאני מרגיש? מה זה מה שאני מרגיש? אולי זה סתם תחושה? אולי זה כאילו משהו מהמוח? לא, אולי אין תחושה בכלל. כאילו, סתם, אני כאילו עובד אני עם עצמי, כאילו. ואז אני לא יודע אם בכלל כאילו זה כאילו, מה, אם יש תחושה זה אומר שאני קיים? ומי אמר שאני מרגיש? תקשיב, אם יש תחושה, זה לא שאתה קיים. כן, אבל... תחושה של מי? שלי. אז בסדר, אז אני כאילו, ופה נתקעתי. בוא תעזור לי פה, במקום הזה. כשאני אומר, אני קיים, אני אומר, יש לי תחושות, זאת אומרת, אני קיים. עכשיו אני אומר, מי אמר שהתחושות האלה אומרות שאני קיים? זאת אומרת, זה כמו הספר שהוא... מה זה קיים? אתה צריך לשאול, מה זה קיים? מה זה קיים? עוד שאלה, לא יודע. אני קיים, מה זה קיים? מה זה אומר קיים? ישנו, מה זה ישנו? אני מרגיש, אני פה, אני מוכר, עצמיות. אני אבל רוצה להסביר את זה עוד פעם. כן. שיהיה להסביר עוד פעם. מצוין. זאת התודעה. סלש שכל, סלש ישות, סלש מה שרוצים, נשמה, מחשבה, רגש, תחושת העני, תחושת זה, אז זה. עכשיו, תחשבו שזה החלק האחורי, כאילו מסתכל לשם, החלק הקדמי מסתכל לשם. עכשיו, זה העולם. זאת הנפרדות. עכשיו, כשבן אדם הולך ברחוב, מה הוא מתעסק? הוא מתעסק במה שיש פה. כאילו, אם זה אני, הוא לא ממוקד באני, הוא ממוקד ברבדים מאוד חיצוניים. נכון, כן, הוא לא שם, בבורסה, בעולם, בסין, ביפן, לא, לא, כל מיני, ההתבוננות היא מאוד חיצונית. נכון. היא מאוד רחוקה מהחוויה של האני, הבסיסי הראשון. עכשיו, אם בן אדם מתחיל להטיל, עכשיו, כל הבן אדם, התודעה, איפה מסתכלת, איפה השכל מסתכל? לשם. על הנפרדות הרחוקה. עכשיו, אם הבן אדם מתחיל לעשות מה שאני מסביר, הוא מתחיל לשאול, האם זה אפשרי? מה שאני בא, האם זה בטוח ככה? אולי זה לא ככה, אולי זה לא ככה, זה אפשרי? מחויב. האם בטוח, האם זה סובייקטיבי או אובייקטיבי? הוא מתחיל להתבונן, לאט לאט מתחיל להצטמצם לו, אם בן אדם אומר, אני לא מוכן לחשוב על שום דבר שלא בטוח שהוא ככה.
נניח. אני לא אחשוב על שום דבר שלא מחויב שהוא ככה. מה יקרה לו? הוא לאט לאט תתחיל לחשוב על פחות דברים. אם הוא אומר, אני לא מאמין יותר בשום דבר, אז הוא יכול, אז הוא מתחיל להזדהות עם פחות דברים, כי הוא כבר לא מאמין שככה, והוא לא מאמין שככה, הוא לא מאמין לשום דבר. אז הוא משהו שקרה, זה הבית. ואז הוא כאילו, הוא חוזר למה שהוא היה בגיל אפס בעיקרון. כאילו, כל מה שלמדת עד גיל 40, אתה כאילו מוחק את זה. חוזר לתודעה של גיל אפס, אתה מתחיל פחות, אני לא יודע, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע, אבל אתה תמיד יודע משהו. כן. אז אתה מצמצם. בטוח, לא בטוח, לא יודע. אתה בטוח בזה? לא יודע. בטוח בזה? לא יודע. בטוח בזה? לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. עד לאיפה הגעת? עד ל... אני חושב משמע אני קיים. עד ל... אני יודע שאני קיים. מה אתה יודע? שום דבר. מה אתה כן יודע? שאתה קיים. זה, זאת חוות הקיום הראשונה. זאת חוות הקיום. שרבים וטובים הגיעו אליה. שכאילו... אני מרגיש... אתה לדעתי עוד לא הגעת. לא, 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 לא. אני לא. שאני לא חושב שאני קיים. שאני עד. אז כאילו אני קיים. זה נקד קיים. זה נקד קיים. לא, הקיים. לא שאני חושב שאני קיים. אמרת אני. אמרת אני, קיים. התחושה. התחושה שכאילו בלי... כשאמרת אני... אז אני אתקן. תחושה של נוכחות. בלי לדבר עם עצמך. נכון. אתה אומר, בוא נוריד את כל המחשבות, אבל עדיין אני קיים. נכון, יש עצמי. אבל עדיין קיים. כן, כן. יפה. עכשיו זה קורה. עכשיו זה המקסימום... שרבים וטובים הגיעו אליו. הבינו שאתה זה התודעה, אתה זה לא הגוף, ואתה לא מזדהם שום דבר, ואז אומרים לך, אם תבין את זה, תשתחרר מהסבל. איפה פה החיסרון? החיסרון הוא שאם אתה קיים, עדיין יש צמצום. עדיין יש חווה של חיסרון, יש אני, ויש לא אני. גם אם אתה כאילו לא חווה שום דבר חיצוני לך, ואתה עדיין חווה את הלא אני שלך. אוקיי? מה שאני מנסה לומר, בסוף זה מוביל אותך למקום של להתבונן על הקיום עצמו. העצמי. קיום עצמי. אתה מתבונן על הקיום העצמי של עצמך. אתה שואל את עצמך, נניח שאני קיים, מה זה אומר שאני קיים? מה זה להיות קיים? מה זה קיים? עכשיו, בסדר, בסדר, זו שאלה רצינית. זה מה ששאלתי, אבל אני מנסה לשאול. הנה, יש את התשובה פה. יש לך, אתה בודק, מה זה קיים, מה שושב בתוך מקום וזמן, מה זה מקום וזמן? כלום. עכשיו תסתכלו, עכשיו, כשבן אדם חוקר את כל החקירות בחוץ, חוקר, המוח שלו מתחיל להתבונן, פעם הוא יסתכל רחוק, שם הוא יסתכל יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, הוא כאילו מסתכל יותר קרוב לחוויה הבסיסית של עצמו, לחוויה המחויבת. נגיד, יש שולחן? יש. עכשיו, האם מחויב שיש שולחן? לא יודע. עכשיו, האם יש אני? יש. האם מחויב שיש אני? לא יודע, אבל מה יותר מחויב, שיש אני או שיש שולחן? שיש אני. שיש אני. זאת אומרת, כשאתה מתחיל לשאול על המחויב אפשרי, התודעה מתחילה להסתכל בתוך המקום של מה שיותר מחויב. מה יותר מחויב? שאני קיים, זה יותר מחויב. עכשיו, מה קורה? עכשיו, התודעה של הבן אדם בסוף מתבוננת על עצמה. כאילו, כל ההסתכלות של התודעה זה על עצמה. עכשיו, התודעה, אתה שואל, זה מחויב אפשרי, מחויב אפשרי כל דבר. וזה נקרא כאילו שאתה כאילו מסתכל על התורה, על התורה לא, לא, עד שבסוף אתה מגיע למצב שהדבר הכי שאתה בטוח בו זה שאתה קיים. זה נקרא להסתכל רק על עצמך. לא, יש כאלה שאומרים, אתה תסתכל על התודעה שלך, על השכל שלך. לא, אני לא מתכוון לזה, כי משהו עוד יותר פנימי. שהדבר הכי שאתה בטוח בו זה שאתה קיים. עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו עצור פה, עכשיו. נגיד שהמוח, המחשבה, התודעה, לא מסתכלת החוצה בכלל, מסתכלת רק על הקיום של עצמה. נגיד שאתה מצליח להגיע לרגע מסוים, שאתה לא יודע שום דבר מלבד זה שאתה יודע שאתה קיים. איך אתה מגיע לזה? אתה יודע שאתה שואל, זה אפשרי או מחויב? אפשרי או מחויב? אתה מתחיל לצמצם, אתה מגיע לאני יודע שאני קיים, כל השאר לא יודע. עכשיו, מה קורה לאט לאט כשהתודעה מסתכלת על עצמה, מה שקורה... זה שלאט לאט זה מתחיל כאילו להסתובב, מתחיל לקבל את היק, אתה כאילו מתחיל להיכנס פנימה, בוא נגיד אתה מתחיל לקבל בטן, כאילו אתה מתחיל להסתכל לפה. קודם ההסתכלות הייתה לשם, צומצמה, עכשיו אתה מסתכל על זה. עכשיו אתה מתחיל להסתכל לפה, כאילו מתחיל להסתכל, אתה מתחיל להסתכל לצד של מה שהיית לפני שהיית. עכשיו אתה מסתכל, אתה אומר, מה הייתי לפני שהייתי? כאילו זה כמו אתה חושב שאתה מנסה להסתכל אחורה, מה זה? תבין? עכשיו רגע, עכשיו. התודעה מתחילה להסתכל אחורה. מה הייתי לפני שהייתי? נשמה? ומה הייתי לפני הנשמה? ומה זה נשמה? ומה זה קיום?
אתה כאילו מתחיל הטיות כאלה. אוקיי, מי אני? שגם את זה אתה עושה לפעמים. אני איתך מלי קורא. רגע, חכה, חכה, אני רוצה להסביר את התהליך. עכשיו, אתה מתחיל להסתכל אחורה, ואז, עכשיו, איך מסתכלים אחורה? איך מסתכלים? תראו, איך מסתכלים אחורה? איך מסתכלים? איך מסתכלים על ידי ששואלים שאלות? על ידי השאלה. אם נגיד בן אדם רוצה לחוות משהו, הוא צריך לשאול, הוא צריך ללמוד על הדבר הזה. נגיד, אתה רוצה לחוות שאתה פעיל, נניח, שב כל היום מהבוקר עד הערב, תשאל את עצמך מה זה פעיל, למה זה פעיל, איך פעיל מרגיש, איך פעיל חושב. ככל שתשאל יותר שאלות על הפעיל, ככה הפעיל, התודעה שלו, בסדר, לא קריטי. ככל שתשאל יותר שאלות על הפעיל, ככה התודעה שלך מתחברת לפעיל, וככה אתה הופך לחוות שאתה פעיל. אוקיי, עכשיו. אז זאת אומרת, השאלה היא כאילו אוחזת את התשובה. אז אתה מתחבר בחווה שלך לתשובה. עכשיו, השאלה עכשיו, בן אדם שואל את עצמו, אולי אני לא קיים? מה הייתי לפני כן? מה זה קיים? הוא כאילו מסתכל אחורה. אז הוא לאט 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 מתאפך, עד שהוא כולו, עכשיו, בחיפוש עצמו אתה מקבל סחרחורת בעיקרון. כאילו, כבר לא יודע, כאילו, אין, כאילו, אתה לא יודע שום דבר, אתה כאילו עומד להשתגע כפשוטו. אני כבר לא יודע אם הגעתי לזה, אבל היא פתאום נרדם, היא פתאום ישן. כן, בסדר, סונדר, אני גם מכיר את זה, נכון? עכשיו סתכל. ואז מה קורה? כן, ואז מה קורה? ואז ברגע שאתה שואל מספיק פעמים, אתה פתאום מסתכל רק לכאן. ואז זה שרבי נחמן אמר, אני יודע, אני זוכר ולא כלום. אני יודע מה הייתי לפני שהייתי. מה זאת אומרת אני יודע מה הייתי לפני שהייתי? הכוונה שהתודעה שהסתכלה לפה, הצליחה 100% להסתכל לשם. עכשיו, כאשר התודעה מסתכלת רק לשם, אז אם התודעה 100% לשם, באותו רגע חוויית הקיום פסקה. אתה טוב לא קיים. כי אם התודעה חושבת רק על האחד, רק על הכלום, רק על המקום שאין לו הגדרה, אז היא לא חובה את ה... אני לא אני. אז אם, כי אם נגיד זה אני, וזה לא אני, אז נגיד מה שמקביל אליו פה, זה לא אני. עכשיו, אז יש אני, לא אני, ויש את החוויות של האני. אבל אם התודעה מסתכלת פנימה, אז האני והלא אני הם אחד. כאילו אין הבדל בין אני ללא אני. שום הבדל. רגע, תמתין, תמתין. לא, זה רק אם אני כאילו... אני לפעמים שאני כאילו, שאני כאילו בחוויה של עצמי, אז אני מרגיש כאילו שפתאום איזה משהו נסגר עליי, כאילו אני כאילו נכנס לזה. דומה. אבל... כאילו אתה כאילו חווה שמשהו מקיף אותך. לא, כאילו, כן, כאילו אני... בסדר, בסדר. ואז אני כאילו, אני כן יודע משהו, אבל פחות. בסדר. לא בסדר, עכשיו התודעה, כשהתודעה מסתכלת רק לשם, אז אתה בעצם לא קיים. אתה לא קיים, זה נקרא, חדלת מלהיות קיים, אז עוצר לא קיים. למה? כי אתה מסתכל רק על המקום של האחד. ואז מה שקורה, אחר כך התודעה פתאום מתחילה לחזור לפה, כאילו זה מתחיל לחזור לפה, כמו שהיית המפץ הגדול, כאילו אתה פתאום... זה אחרי שלא מתאפשת? לא יודע אחרי שלא מתאפשת. זה נראה כבר זה. בסדר, דומה. זה שובה בהשכרה הזאת, נכון? אני אענה לך עכשיו, אבל גם נסביר גם למה, אבל נסביר למה. תדע לך שתמיד זה חזק, כי אתה עכשיו מבין יותר. אמרתי לך, פשוט. עכשיו בוא נסביר עוד פעם, עכשיו זה כלום. אז מה שקורה זה שאחרי שהתודעה מסתכלת לפה, עכשיו לאט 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 אתה כאילו מתחיל לחזור לעצמך, כמו שאתה כאילו מתעורר משינה כזה, בסדר? או בדימוי הפוך, כמו שאתה מתחיל להירדם. למה להגיד שזה מתעורר? בוא נגיד שזה נרדם. אפשר להגיד כמו שאתה מתעורר לאט, אתה מתנרדם לאט. לא, כי תלוי מאיפה מסתכלים. אם זה נקרא חכם, זה נקרא שהתעוררת, אם זה נקרא חכם, זה נקרא שנרדמת. עכשיו, עכשיו, כשאתה פה, אתה אלוהים. אתה אלוהים, כשאתה מסתכל לפה, אתה אלוהים, ואתה לא יודע שאתה אלוהים. להיות אלוהים, הסתכלת לשם, אתה אלוהים. בסדר? אתה אלוהים, ואתה לא יודע שאתה אלוהים. אתה לא חווה את זה, אבל. מה? אתה לא חווה את זה. אתה חווה שאתה אלוהים, ואתה לא יודע שאתה חווה את זה. כאילו, אתה אלוהים. אתה בא אחדות, וזהו. כאילו, אין נפרד ממך, אתה לא יכול להגיד אני חווה את זה, כן? נגמר, תקשיב, אני מסביר לך שאתה שם. אתה לא חושב את זה כמו שאתה הולך, כמו שאתה מתאמן. אני ממשיך. אני לא מסביר. אני הבנתי כאילו על מה אתה מדבר. הבנתי את ה... אתה רוצה להקשיב? שאלת שאלה, אני אין לתשובה.
עכשיו, התהליך הזה הוא תהליך שלא קשור ליושב ורץ. זה משהו שקורה בתוכך. בתוך, אתה יכול להיות שזה קורה לך תוך כדי שאתה הולך ברחוב, בסדר? אז אתה אומר, לא, לא, שנייה. אז אתה אומר, רגע, אז אם אני תוך כדי שאני הולך ברחוב, אז איך אני ממשיך ללכת? עכשיו, זה שאלה של בן אדם טיפש. למה? כי הוא חושב שעכשיו שהוא הולך זה כי הוא רוצה ללכת. אם אתה בטוח שאתה הולך, אתה אומר, מה זאת אומרת? אם אני לא יכולה ללכת, איך אני אלך? אז הנה, תתפלל, אתה יכול ללכת, כאילו אתה תהיה שם וזה ילך. כן? זה אין עובדה, זה יכול ללכת, זה כמו רובוט. כאילו אם אתה בן אדם, אתה אומר, מה, אני רובוט? אם אני לא יודע שאני רוצה ללכת, איך אני אלך? אבל הרבה פעמים אתה הולך גם בלי שאתה, כאילו אתה הולך מעצמו. ילך מצר העולם, איך מכלום נהיה משהו, הנה נהיה משהו. אני רוצה להגיד לך משהו לגבי זה, דרך אגב. בוא נסיים את ה... בוא נסיים. אני חושב שאלה קצת יותר כאילו, טיפה. אם עכשיו אני אומר... לא, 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 אני רוצה לעשות את אותו דבר. לא, מה? אתה תשרוד. אני אשרוד. לא, נגיד עכשיו אני נוהג. תקשיב, ילדים קטנים צריכים יותר יחס. נכון. נכון, בסדר גמור. אבל לפעמים גם נותנים להם מוצץ. עכשיו תן לי להמשיך את זה. עכשיו אני רוצה להסביר את לזה. עכשיו, ברגע שהתודעה חוזרת לפה, עכשיו ברגע שהתודעה פה, אתה לא יודע שום דבר. לא שאתה יודע שאתה לא יודע. אחדות. לא יודע, כאילו, אתה אפילו לא, אתה אפילו לא בלא יודע. אחדות. כלום. עכשיו, רגע שחזרת לפה, רגע שאתה חוזר לפה, אתה כאילו מתחיל לדעת מה הידיעה הראשונה שאתה קיים. אתה מתחיל לדעת שאתה קיים, כי אתה עוד לא מסתכל לשם. אתה כאילו קודם כל מתחיל להסתכל על הקיום של עצמך. זה קורה. מה? זה קורה. אני אתן לך תשובה גם לזה. גם לזה תקבל תשובה. עכשיו, אתה מתחיל לדעת שאתה קיים, אבל אתה עדיין בלא יודע. כאילו פה אני לא יודע שום דבר, פה אני יודע. אז מה קורה אם אני ככה? אני חצי יודע, חצי לא יודע. אוקיי? יודע, לא יודע. עכשיו, אם אתה פה, נגיד שהיית פה, ועברת לפה. עכשיו, אתה עדיין יש לך את הרשימו של ההסתכלות לשם. נכון. עכשיו, כשאתה פה, ואתה לפני שנייה הסתכלת לשם, אז כשאתה אומר לך משהו, אתה אומר, אני לא יודע. למה אתה לא יודע? כי אתה עדיין ברשימו של פה. עכשיו, מה? באותה חוויה או שלא? כן, כן, באותה חוויה, זו הכוונה. עכשיו, באותה חוויה אבל מצומצמת, למה? כי כשאתה פה, אתה לא יודע שאתה קיים, ואתה לא יודע את זה אפילו. כאילו, אתה כלום. אבל אין זמן במקום גם שם. נכון. אז איך אתה יכול לחוות את זה? אתה לא חווה את זה, אי אפשר לחוות. לא, אבל לפני הזמן במקום היה משהו? היה משהו, נכון? כלום. לא היה שום דבר. אז אתה בלא, היה שום דבר. עכשיו, אני אבל אומר, אבל כשאתה חוזר לפה, אז אתה יכול להגיד, אני לא יודע. רק פה אפשר להגיד, אני לא יודע ביחס לפה. אבל פה גם אי אפשר להגיד, לא יודע, גם אין לא יודע. עכשיו, ואז, עכשיו אתה פתאום רואה כיסא, אתה אומר, הנה כיסא. תבין, הנה קיר, הנה בן אדם. תבין, כמו תחשוב, אתה היית במדבר 300 שנה, פתאום אתה אומר, הנה בני אדם. אתה אומר, הנה עולם, שמש, הנה, איך, הנה, עובר, איך. אתה חזר לך מודעות? מה? חזר לך מודעות? כן, חזר לך מודעות. עכשיו, ואז אתה אומר, הנה שמש. עכשיו, ואז אתה מסתכל על העולם, אבל אז, כשאתה מסתכל על העולם, אז אם פעם שהסתכלת על הכיסא, אמרת, כיסא, אני, לא אני, תבין? אז עכשיו אתה אומר, הנה כיסא, אבל אתה עדיין זוכר בתוכך את הכלום. אתה עדיין כאילו אומר, זה לא כיסא כיסא, זה אני זוכר לפני שדקות תרדמתי. מבין? זה כמו נגיד שאתה נרדם, זה כמו נגיד שאתה ישן. בוא נתחיל מה ישן. אתה ישן, אז אתה מתעורר, אז אתה עושה איזה משהו זה, ואז אתה עוד פעם נרדם. אבל אז אתה רגע, אומר, רגע, אבל אני באמצע חלום. אני לא כאילו זה, זה אני בחלום. אתה מבין, נגיד שעכשיו לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה חולם, ועכשיו עומדים לפטר אותך בחלום. אתה לחוץ, ואתה מתחיל לשאול, גם מה נעשה, נעשה ככה, נעשה ככה, אז אתה פתאום מתעורר. עכשיו, אתה כל כך מתעורר, שאין כלום. בהתעוררות הגדולה ביותר אין כלום. עכשיו, ועכשיו התחדש לי שזה השכל שיש באלה שמתעוררים ולא זוכרים מה היה כשהם ישנו. מה מלובש בזה? שכשאתה מתעורר לגמרי, אתה לא זוכר שום דבר ממה שקרה לפני כן. הבנת? זה האנלוגיה בתהליך, יש אנשים שאומרים, נרדמתי, כשקמת לא זוכר. אז מה זה מבטא? לאיזה תהליך זה מקביל?